נכון. פרשת תולדות. זה לידה חדשה, זה התחלה חדשה, זה עולם חדש. עולם חדש רע. חושב שאולי פעם ראשונה אפשר לומר שכל האנושות, לא רק יהודים, גם אומות העולם הם מתכוננים לעולם חדש. חושב שגם אם ישאלו את האנשים הכי שכלתנים ולוגים, אז הם גם יגידו שהם אולי לא יודעים לאן העולם הולך, אבל מה שהיה כבר לא יהיה. זה הולך למשהו חדש. זה הולך למציאות חדשה. אפשר לשער, אפשר להעריך. מי שיותר קרוב לאמת יכול להתכונן יותר טוב. אבל אני חושב שפעם ראשונה האנושות כולה היא ערה. שיש כאן איזשהו שינוי. ושינוי כזה שלא פעם חשבו שהם יעשו כך וכך, אז יחזרו לשגרה. כבר אני חושב שכולם מבינים שהעולם לא יחזור למה שהוא היה. כן, דווקא בשנים האלה ששנות ה-70 לנשיאותו של הרבי, שכל 70 שייך לשבע אומות, 70 אומות העולם. וכן, הקדוש ברוך הוא מצפה גם מאיתנו שאנחנו נהיה ערים לשינוי הזה. שאנחנו נגיד שהעולם לא, כאילו כמנהגו נוהג. העולם לא באמת נוהג כמנהגו. והקדוש ברוך הוא מרעיש את העולם לפני השינוי הגדול. אז נכון שכל שינוי הוא מתחיל אולי בבלבול מסוים. על דרך זה אולי כמו ש הם מעירים מישהו אחרי שינה ארוכה, זה לוקח לו כמה זמן, כמה שניות, זה קצת... כנראה שזה השניות האלה, אבל זה שניות של התעוררות. ואת הבלבול פה יכול להיות בלבול חיובי. מכל מה שיהודי רואה ושומע אפשר ללמוד הוראה. אתה יודע, שמישהו עובד עם מחשבים, מישהו עובד, לא יודע, עם אפליקציות, עם כל מיני. מגיע הזמן ששולחים הודעה, שצריך לעשות עדכון. כבר הגרסה שמשתמשים בה היא כבר לא גרסה שאפשר להשתמש בה עוד. אם מישהו משתמש בווינדוס, משתמש בפאורפוינט, אז זה עדכון נקודתי. צריך לשדרג את הווינדוס, שזה לא... ווינדוס 97, יותר חדשים. אבל זה עדכון נקודתי. עכשיו, שמה שקורה בעולם זה לא עדכון נקודתי. יש גם מה שנקרא מערכת ההפעלה של המחשב. עכשיו, לפעמים מערכת ההפעלה היא כבר ישנה. אז שולחים הודעה שצריך להתקן את מערכת ההפעלה. נכון, זה עדיין לא גרסה חדשה לגמרי, זה רק עדכון למערכת ההפעלה. גרסה חדשה לגמרי זה יהיה השמיים החדשים והארץ החדשה. זה גרסה חדשה לגמרי. עכשיו אנחנו מדברים על עדכון, אבל לא עדכון נקודתי. זה לא עדכון של עם ישראל, זה לא עדכון של מדינה מסוימת, אומה מסוימת. זה עדכון תוכנה, עדכון מערכת ההפעלה כולה, הכללית. האנושות מרגישה את זה. ועם ישראל בוודאי שמצפים ממנו להרגיש את זה. אבל העדכון הוא לא עדכון אוטומטי. כי הקדוש ברוך הוא רוצה שזה יהיה בהסכמתנו. זה משהו שהקדוש ברוך הוא לא מוותר עליו. הוא רוצה שהעדכון יהיה בהסכמה שלנו. לכן קופץ ההודעה, מה צריך לעשות? מה שאמרנו באחד השיחות של הרבי, שחסיד צריך רק לשלוח את האצבע הקטנה. כי הכל כבר מוכן. צריך לשלוח וללחוץ על האוקיי. יש שם אפשרות עם האצבע, יש שם מסך נגיעה, כל שם, אוקיי. אבל על ההודעה הזאת הקדוש ברוך הוא לא מוותר, הוא רוצה שאנחנו נסכים. אם אנחנו לא מסכימים, אז אחרי כמה זמן, או מדי פעם, אז התוכנה מציקה. היא שולחת עוד פעם הודעה שצריך להתעורר. התוכנה כבר ישנה, מערכת ההפעלה ישנה, צריך לעדכן. ואם מתעלמים מזה, מתכחשים למציאות שהמערכת ההפעלה כבר היא זקנה,
כבר היא לא אמורה להמשיך לתפקד בעולם המתעדכן העכשווי. אז קורים כל מיני דברים שתהליכים מסוימים במחשב כבר לא עובדים כמו שצריך. נהיה איטי יותר. עד שמחשב כמעט לא עובד בכלל. ואז אין ברירה, אלא בסוף ללחוץ על אוקיי. אז לכן הקדוש ברוך הוא רוצה שזה יהיה שכנתי בתוכם. זה שזה יהיה דירה בתחתונים. הקדוש ברוך הוא לא כל כך רוצה את הדירה, אבל הוא רוצה את התחתונים, שהם יעשו את הדירה. הוא רוצה את הלחיצה הזאת על האוקיי. שהרב דיבר, קבלת פני משיח צדקנו, אתה מקבל את זה? המשיח צדקנו כבר מוכן. אתה מוכן ללחוץ על האוקיי. אתה מקבל את המציאות הזאת? המציאות שצריך להשתדרג, העולם צריך להשתדרג. האנושות כולה מרגישה שהעולם צריך להשתדרג. והפעולה שהקדוש ברוך הוא עושה על כל האנושות זה בגלל שניתן לומר שכל האנושות זה מארג שלם שבעצם מבטא את עצמותו של הקדוש ברוך הוא. נכון, לעם ישראל יש תפקיד מיוחד, תפקיד קריטי, להוביל את העולם למציאות הזאת. אבל האמת שכל מה שיהודי רואה ושומע זה ביטוי מעצמותו של הקדוש ברוך הוא. והכל קשור להכל. מה שאנחנו עושים יש לזה השפעה על כל העולם ועל כל הדורות, על עבר הווה ועתיד. והמשמעות שלנו עכשיו, קודם כל להבין את גודל השעה, שזה זמן מעבר ממש בין מציאויות, לעדכון של העולם כולו, לחיות בעולם בכלל, נשמה בגוף, זה בעצם לעבור תהליך תמידי, רגעי של למידה. כל רגע שאנחנו כאן זה רגע של למידה. ואנחנו צריכים לפעול עניין מסוים, וההדרכות שאנחנו מקבלים זה לפעול את זה על הצד הטוב ביותר. ודאי שזה מתקן את מה שצריך לתקן, באופן של תמים תהיה עם השם אלוקיך, לא צריך לחקור יותר מדי מה היה ומה יהיה. אלא לדעת, לנהוג לפי ההוראות. ובוודאי שזה יתקן על הצד הטוב ביותר את מה שצריך לתקן. לא צריך לדעת מה היו לפני 4, 5, 6 גלגולים. ולדעת מה לתקן צריך ללכת לפי ההנחיות. וזה יתקן את כל מה שצריך לתקן ועל הצד הטוב ביותר. באופן של תמים תהיה עם השם אלוקיך. אבל צריך לדעת שחיים בהווה ומעצבים את העולם של המחר. אז צריך לדעת שכל פעולה שלנו יש לה השלכות. וההשלכות לא נקודתיות, אלא השלכות גלובליות, השלכות אינסופיות. אז מעבר לזה שצריך להיות בענווה, אבל צריך גם לדעת מה הכוח. צריך לדעת שעכשיו בפרט, שעצמותו של הקדוש ברוך הוא דוחפת להתגלות, ורוצה להתגלות, אז פעולה שלנו זה ממש פעולה, זה פעולה עצמית, פעולה של זריעה, שלא תמיד רואים את התוצאה הרגעית, אבל לדעת שזה פעולה שיש לה השלכות אינסופיות. כי העולם יותר ויותר מתקדם למקום שהוא אחד, הוא מארג שמבטא את האחד. כי הכל זה ביטוי של האחד, של עצמותו של הקדוש ברוך הוא. עם ישראל צריך לפעול את זה בעולם. כי מה הגלות אומרת? הגרסה הישנה של העולם. היא אומרת אין אחדות ואין מקור. והעולם מתנהל מעצמו, ועולם כמנהגו נוהג. זה ביטויים של הגלות. העולם החדש, הגרסה שלה, של מערכת ההפעלה העולמית, היא תגיד יש מקור ויש אחדות. וכולם מבטאים את האחדות הזאת שמחברת את כולם בעולם. זה חייב להיות משהו שכולל את כל אומות העולם. עוד שעם ישראל פועלים את זה, עם ישראל מובילים את המהלך הזה. מישהו יראה מאמר הזל כמו בשבילי נברא העולם. כל אדם חייב לומר בשבילי נברא העולם. שגם בתניה, פרק ממלך.
והנה השם ניצב עליו, אז הוא כל אדם צריך לומר בשבילי נברא העולם. שאלה אם זה משפט, לכאורה במבט חיצוני זה המשפט הכי אגוצנטרי שיכול להיות. הכל סובב סביבי. כל מה שאני רואה ושומע זה הכל בשבילי. אבל במבט פנימי, יודעים שזה בדיוק הפוך. זה מבט כזה שהמשפט הזה, מאמר הזה, על הפתגם הזה, בשבילי נברא העולם, זה בעצם מבטא את הביטול הכי גדול לאמת. כי זה קודם כל ביטוי של לקיחת אחריות. אחריות של מה? אחריות של להשפיע בעולם, אחריות שמגלה את העוצמה שיש לכל אחד, שכל פעולה שלו, ופעולה לאו דווקא מעשית, מחשבה אחת, דיבור אחד, מניעה מדיבור, אין בסור מרע, אין בעשה טוב, יש לזה השלכות אינסופיות על כל העולם כולו. זאת אומרת, אם אני בא לקבל מהעולם אך ורק, אז המשפט בשבילי נברא העולם, אז זה באמת יכול להיות אגוצנטרי. אבל אם אני בא להשפיע על העולם, זה המשפט הכי, הכי פנימי ואמיתי שיכול להיות, כי זה משפט שמעורר את האדם ליזום ולהאיר את הסביבה שלו, וזה לא רק את הסביבה שלו, זה כל העולם כולו. כמו שאנחנו יודעים שיש, סתם אולי משל שאפשר להקיש אותו לזה, יש מה שנקרא אדווה במים, שזורקים חפץ מסוים, אז איפה שנופל החפץ, אז נהיים גלים מעגלים סביבו. מעגלים, מעגלים. המעגלים לא נכנסים לתוך החפץ, הם יוצאים מהחפץ כלפי חוץ. את החפץ שנזרק למים הוא המקור של אותם גלים, אבל הוא מעניק לעולם את ההשפעה הזאת, וההשפעה הזאת היא הולכת ונמשכת, וגם אם בשלב מסוים לא רואים את הגלים, אבל זה ממשיך. יש לזה איזושהי השפעה עד לחוף הכי רחוק באוקיינוס, כמו אפקט הפרפר, המושג של אפקט הפרפר, שאומרים שתנועה של רפרוף כנף של פרפר יכול לגרום במקום אחר סופה גדולה, כי זו פעולה נמשכת. ועד רבה, אומרים ש כמה שהאבן נזרקת ממקום גבוה יותר לתוך המים, אז רואים את זה יותר, את הפעולה. גלים הנראים לעין הם משפיעים יותר בצורה גלויה. זה כמו צפרדע שהגעו אותה, אז ראו את הצפרדעים שיצאו מהגלים כאילו. יכול להיות. ואז יתמלא כל מצרים מהצפרדעים. עוד אחת. זאת אומרת, יש תלות. תלות קריטית בפעולה שלנו. פעולה שלנו זה נקודת התחלה של השפעה. כל פעולה טובה זה נקודת התחלה של השפעה, שממנו יוצאים מעגלים ומעגלי מעגלים עד אינסוף. וזה עלול, וזה בפועל מחולל שינויים גדולים בעולם. מאוד מה שמחליטים בדיבור ובמחשבות ובמעשים, יש לזה השפעה עד לרחוק שברחוקים שבאומות העולם. כמו שאנחנו יודעים בחינוך, שהגיל הרך הוא הכי חשוב. רוב התת מודע של האדם, כל החיים שלו זה בגיל הרך. זה מה שהוא סופג בשנים הראשונות שלו. שהרב אומר שגדלים גם בגשמיות הכי הרבה בגיל הרך, ככה זה גם ברוחניות. וכל שכן, הרב אומר עוד יותר, כמו שהם רואים את זה בגשמיות, זה כל שכן שגם ברוחניות. אז שינוי קטן בהתחלה של ההשפעה זה שינוי גדול בטווח הרחוק. השינויים מרחיקי לכת. וההשפעה היא השפעה קולקטיבית על כל העולם כולו. ואמרנו שכל הגבוה גבוה ביותר הוא מצליח לפעול גם רחוק יותר. וזה האמיתית העניין של בשבילי נברא העולם. זה הפך ההסתכלות הגלותית, הפך האגוצנטריות. וזה תהליך שעם ישראל מוביל את העולם עכשיו. זה תהליך של התפכחות. לומר שבמקום המלחמות והרצון של הסטרא אחרא להפריד ולגרום מריבות, אז ההכרזה עכשיו שהעולם הולך אליה זה הכרזה של אחדות.
וזו הכרזה שיש מקור, ואנחנו ביטוי של זה. כל מי שנמצא בעולם. ובמילים אחרות מתחילים לחיות חיים שהבעל שם טוב, מה שהבעל שם טוב אמר, כל דבר שרואים ושומעים, אז זה הוראה. אז הבעל שם טוב אמר על יהודי שרואה ושומע, אבל דרך היהודים זה יהיה גם בכל העולם. יחיו, יחיו את ההשגחה הפרטית. ירגישו שיש מקור, וראו חול בשר יחדיו כפי השם דיבר. אז לדעת מה גודל השעה זה מודעות שכל פעולה שלנו היא פעולה שיש לה השלכות מרחיקות לכת לכל העולם כולו. ומילא יעשו את זה גם בחיות אחרת, חיות מחודשת. שהרב אמר באחד המאמרים שצריך לפעול עולם חדש. שיהיה מחשבה חדשה ודיבור חדש. ומעשים חדשים, אז הרב מסביר מה הכוונה בזה, שיהיה מחשבה, דיבור, מעשה חדשים, שזה בחיות מחודשת, באופן מחודש, על דרך עולם חדש. פרשה שלנו, פרשת תולדות, אז מסופר שיצאו תאומים בלידה. תאומים. כן, מכתיב חסר, נכון? נכון. כן, רבקה. לתורה מאוד מאוד חשוב לציין שהתינוק הראשון היה עשיו. התורה ממש מדגישה את זה, כל מילה בתורה היא מילה מאוד מאוד חשובה. טוב, ויצא הראשון אדמוני. כולו כעדר את שיער ויקראו שמו עשיו. ממש מדגישים שהוא הראשון. הרב מקשר את זה לזה שבפרק א' בתניה, אז מסבירים על הנפש הבעמית, שזה כנגד עשיו. מה שאומרים בפרק ת', שאומרים לא מלאום יאמץ, זה מיעקב ועשיו, שאומרו בבטן, של רבקה, אימם. אז עשיו זה כנגד הנפש הבעמית, והיא מופיעה ראשונה. נפש האלוקית היא השנייה, שכתוב בפרק ב' ונפש השנית בישראל, כנגד יעקב. התורה גם מדגישה, הראשון זה עשיו. גם הראשון במעלה, שייך להורדתו, שייך לעולמות הגבוהים יותר, לכן יצחק רצה לברך אותו. כמו שרש"י אומר, מה הטעם פתח בבראשית? למה לא ממצווה שניתנה לעם ישראל, דווקא בראשית, דווקא... אומות העולם, רש"י מכניס את אומות העולם לתוך הפירוש הראשון שלו על כל החמישה חומשי תורה, מה אם יטענו? יבואו אומות העולם ויטענו, אתם ליסטים, אתם... וזה התורה פותחת, בנפש הבעמית, בעולם הזה, במנהגון נוהג, ויצא הראשון אדמוני. אמין. ולא סתם כתוב אדמוני כולו. זאת אומרת, אדמוני זה צבע אדום זה דין, ולא סתם שזה דין, כולו. אין בו מתום, שאין בו אפילו... זה דין... כולו לגמרי, אדרת שיער. ואת, אין איזון, אין איזון של חסד. זה משהו. עולם הזה שהרשעים גוברים בו, ועולם הסקליפות והסית רע אחרע. לכן, דווקא עשיו, הוא יורש את החרב, את הדמים, על חרבך תחיה, כל זה. כולו אדום. בכלל שיער בקבלה זה צמצום. זה משהו שאין בו חיות, מסתפרים, לא מרגישים כאב. אין חיות בשיער, זה כל כך מצומצם מהגוף שלא מרגישים אפילו חיות, לא מרגישים כאב, שמסתפרים. וזה כנגד זעיר אנפין של סתרא אחרא. המידות של הסתרא אחרא. בקדושה יש את זה גם, אבל בקדושה יש איזון של החסד. כמו שאנחנו רואים, האדרת והאמונה לחי אלוהים, זה בקדושה. האדרת, כמו אדרת שיער, אבל יש לזה את האיזון של האמונה, וזה האיזון של האחדות, אחדות השם. גם דוד המלך, אמונה בכלל זה מלכות, דוד המלך זה מלכות, גם דוד המלך היה אדמוני. אבל זה היה אדמוני בקדושה, לא אדמוני של עשיו חס ושלום. האדמוני זה גבורה, דוד המלך היה גיבור, גיבור חיל. אבל כתוב שהוא אדמוני ויפה עיניים. זה האיזון. זה מצד החסד. טוב, עין הוא יבורך,
יודעים שדוד המלך כתוב במסרת ברכות, הוא היה שופט, הוא היה עושה משפט, אף פעם לא התלוננו על המשפט שלו, הרגישו כמה שדוד המלך אוהב אותם, זה היה משפט בדין, כל המשפט זה דין, אבל תמיד תמיד היו מרוצים, הרגישו שהצדק נעשה. לעשות חסד רחמים, משפט צדקה, זה האיזון עם דוד המלך, אצל עשיו היה לא ככה, היה אדמוני כולו, כעדרת שיער. אפילו כתוב בלשון רבים, שמתי לב, לא יודע, שמה, ויקראו שמו, כתוב ויקראו, כל העניין של הסיטרא אחרא זה פירוד. סיטרא אחרא כתוב בזוהר עם מכונה בשם טורי דה פרודה, זה לא סתם פירוד, אלא טורי זה הרים. זה הר של פירוד, זה משהו, זה פירוד גדול, פירוד גבוה, זה תוקף של פירוד. מה שאין כאן ביעקב, כתוב ויקרא שמו יעקב, כתוב בלשון יחיד, אחדות. על עשיו כתוב ויקראו שמו עשיו, זה עניין של רבים. אז התורה מדגישה שהראשון שיוצא זה עשיו, ולא היה בזה שום פקפוק, הוא באמת אז היה בכור. ורק התורה אומרת והיא מדגישה, ואחרי כן יצא אחיו. ואז וידו אוחזת בעקב עשיו. זה מה שהוא עשה, הוא רק אחז בעקב של עשיו. ואז ויקרא שמו יעקב. והתורה מדגישה שזה היה אחרי כן. קודם כל היה הבכור, היה את עשיו. נכון, הרבי מביא מהפרדש, מהרמה, כשידו זה אותיות יוד, בכתיב, מלא. יוד, יוד עקב נהיה יעקב, הוא מחדיר את היוד, את האורות הגבוהים, עד למטה מטה, בריח האמצעי, המבריח מהקצה אל הקצה, חיבור של מעלה ומטה, הוא מאיר בכל המדרגות. הוא היה גם, משה רבינו הלך בדרכו, וישלח ידו ויחזק בו, והיא למטה, גם משה שלח את ידו, ידו זה אותיות יוד, והחזיק בזנב שלה, של הנחש, של הסיטרא אחרא, ואז הוא נהיה מטה אלוקים. כמו שעל דרך שיעקב שלח את ידו, יוד, ואחז בעקב עשיו. זה ממש אותה פעולה. מה שמשה עשה עם המטה, אחז כביכול בעקב של הנחש, ואז הוא נהיה למטה אלוקים. כל המציאות שלו זה נהיה מטה אלוקים, זה נקרא מטה אלוקים דווקא, אלוקים זה מהעמידה של יצחק. יצחק אבינו. הגבורה, הגבורה הממותקת. אז מתגלה המטרה של הבריאה, זה מה שיעקב בא לפעול בעולם. שהעולם כולו יגיד שהוא בנוי על יוד, על יוד ספירות, יוד זה שלמות הקדושה. אז זה יוד עקב, שגם העקב יראה וירגיש שיש פה, יש פה מציאות אלוקית. יהפך לא סתם למטה, מטה אלוקים. אבל כל פנים אנחנו רואים שיעקב היה השני. זה מה שהתורה אומרת, רק אחרי כן יצא. יצא הראשון, הראשון היה אדמוני כולו. יעקב רק תפס את העקב של הרגל של עשיו. הוא לא יכל למנוע את היציאה של עשיו. אולי הוא מאוד רצה למנוע את היציאה של עשיו, הוא לא יכל למנוע את זה. מה, הוא יכל אולי לעכב אותו, אולי הוא החזיק, אולי הוא עיכב את זה, אבל הוא לא מנע את היציאה של עשיו. אגב, עשיו החזיר לו, הוא עיכב את עשיו מלצאת, עשיו עיכב את יעקב מלהיקבר, הוא גם עיכב אותו. הוא עמד בדרך, הוא לא נתן לקבור אותו במערת המכפלה, עד שהגיע חושם בן דן, ואומר, מה הוא מעכב אותו? הוא עשה מה שעשה. עכשיו שהחפץ חיים, הוא שאל, למה דווקא הוא שם? כולם הרי ראו את זה, מה דווקא הוא? אז חז"ל אומרים שחושם הוא לא שמע טוב. הוא לא... הוא היה חירש, הוא לא שמע את עשיו. זה הברקה יפה של החפץ חיים. הוא אומר שאם עשית רעה אחרה, לא צריך לשמוע, לא צריך להיכנס איתה לשקלא וטריא, לא צריך להיכנס איתה לדיונים. נכנסים לדיונים, אז לפעמים לא יוצאים מזה. לפעמים זה ים עמוק, מים רבים. צריך להיות לפעמים חירש, לא לשמוע את הפן החיצוני של העולם,
לדבוק באמת. חרש למעלי אותה. או הסיפור עם רב נחמן מאורדונקה, אחד מהתלמידים של הבעל שם טוב, רב נחמן מאורדונקה. הוא 40 דקות מכאן, הוא גם, יש לנו פה אוצר, בטבריה, יש חלקת תלמידי הבעל שם טוב. לא צריך לנסוע למז'יבוי, לא לאוקראינה, זה נמצא כאן, כל מי שקוראים עליהם, על הסיפורים. הנכד שלו, רב נחמן מברסלב, הוא קרוא אל שמו, רב נחמן מאורדונקה. הבעל שם טוב עשה איתו הסכם עוד לפני שהיה להם נכדים, שיד הם נכדים הם התחתנו ביניהם, עשה איתו הסכם. הוא היה מהתלמידים האהובים של הבעל שם טוב, הצעיר של התלמידים. שהיה פעם שהבעל שם טוב אמר תורה, ואחד התלמידים אמר אבל האריזה לא אומר אחרת, זה היה על כוונות המקווה. ואז הבעל שם טוב עשה עליית נשמה, ובדיוק רב נחמן מאורדונקה גם נרדם. הוא לקח אותו למעלה ועשה ויכוח עם האריזל, הוא אמר ככה, האריזל אמר ככה, ובסוף האריזל הודה לבעל שם טוב, שהצדק עם הבעל שם טוב. כך הוריד את רב נחמן מאורדונקה, ובעל שם טוב הוא אמר שהוא לקח אותו עד להעיד על הוויכוח שהיה. היה פעם שהבעל שם טוב ממש שיבח את רב נחמן מאורדונקה. רב נחמן היה, בגלל שהוא היה תלמיד הצעיר, תמיד הוא ישב בקצה הרחוק של השולחן. ופתאום רואים שאיך שהבעל שם טוב מדבר דברים בשבחו, אז הוא מתקרב. הוא מתקרב, הוא אפילו שם את הראש ליד, ורואו שזה לכאורה הנהגה של הפך הצניעות, זה עניין של משבחים אותו. הבעל שם טוב אומר שמשבחים אותך, אז תערער בתשובה. הוא התקרב. אז הבעל שם טוב ראה שהתלמידים טמאים על זה, אז הוא אמר, אני אגלה לכם. רב נחמן מאורדונקה, הוא התפלל לקדוש ברוך הוא, שמה שהוא לא צריך לשמוע, הוא לא ישמע. פשוט לא, הוא פתאום, באמצע הדרשה שדיברתי, הוא ראה את השפתיים שלי נועות, הוא לא שמע שום דבר. בדיוק מתי שהוא התחיל לשבח אותו, הוא הפסיק לשמוע את הבעל שם טוב. אז הוא התקרב, כדי לשמוע יותר טוב. אבל באמת הוא לא שמע כלום. כנראה הוא לא הבין איך יכול להיות שהבעל שם טוב מדבר דברים שהוא לא צריך לשמוע. נעשית לך אחרא הוא מבין, כמו שהיה עם חושם בן דן, שהוא לא שמע את עשיו, הוא לא צריך לשמוע את עשיו, אלא צריך לפעול משהו, הוא מעכב כרגע את... אז צריך לפנות את הדרך. כמו בתניא. אם מדברים רק טוב, צריך לעשות תשובה. מדברים רק צריך לעשות תשובה. לא, מה שאם מדברים טוב, אז נעשה דיון בשמיים, זה באמת ראוי, ראוי לו. ראוי מה שמדברים עליו או לא, אז צריך לעשות תשובה. זה מראה כמה השפעה יש לנו. יש לנו השפעה מנהג חב"ד לא לעשות הספדים. לא עלינו בעצם. באמת, מהסיבה הזאת. אבל קודם כל, הסתכלות טובה, נכון? בעין טובה, ללמד זכות בוודאי. הכוונה פה לשבח בצורה של הגאון הקדוש המלומד בניסים, אני לא יודע, אני רואים... חמצנים, זה משהו אחר. אני אומר על משהו אמיתי. כן. אומרים גם על מחשבה לכתוב כמה שפחות, שלא יהיה פה שקרה. גם אפילו הפוסקים שכן אומרים להספיד, כמו אני זוכר בתז, תורי זהב, אומר מותר קצת להגזים, קצת, אבל לא יותר מדי. יותר מדי זה פשוט יצא שכרו בהפסדו, זה עושה רעה לנשמה, כי שם זה עולם האמת, אי אפשר לשחק. אז אם אומרים עליו משהו שהוא לא היה, אז זה צער לנשמה. זה עצמו מעכב לאן שצריך להגיע. הוא עלול לעכב. אז זה מנהג חב"ד לא להספיד בכלל. עמדו על זה גם בהלוויה של הרבי הריי"צ, זה ממש לא... גם מי שרצה ממש אמרו, עמדו על זה בתוקף. כמו שכתוב בתניא, לא לשמוע מה שלא צריך לשמוע, כתוב שם בפרק, מה העבודה של רבינו? לדחות את הרע בשתי ידיים. זאת אומרת, לא להיכנס איתו לדיונים,
אב קיסלמן אומר, למה שתי ידיים? הוא אומר, כי יש ימין ושמאל, זאת אומרת, לא טענות לכאן ולא טענות לכאן, ושום אופן של טענה. טוב, כל זה היה בסוגריים על זה שעשיו עיכב את יעקב. אני לא יודע שזה יעקב, אבל מה שהוא הצליח לעשות זה לעכב את עשיו, הוא לא הצליח לעשות יותר מזה. ונכון שהיה לו כוונה, הוא רצה כבר אז לפעול את התינוק קדוש, שמה קדושה, לפעול כבר אז את הלקיחה של הבכורה מן הדין, אבל זה לא התאפשר אז. לא, לא, אחר לא אותה. אחר כך, אבל לא בלידה, לא בלידה, כבר אז הוא רצה. נשמה קדושה. בכף דלת במר חשוון, תשמ"ה, הגיע הבן של האדמו"ר מלולוב לרבי, והוא גם שאל את הרבי בשביל מה כל זה. זה היה ביניהם שיחה. רבי עבר על השיחה, על התמליל שלה. והוא שאל בשביל מה היה כל הפעולה ולמה התורה מדגישה את זה. בסופו של דבר עשיו יצא הראשון והתורה מדגישה שהוא הראשון ומדגישה שיעקב הוא השני. אז למה בכלל היה כל הפעולה הזאת של וידו אוחזת בעקב עשיו? ולכאורה זה לא הועיל. באמת עשיו יצא הראשון. גם היום אפשר לראות את השקר של העולם ותוקף החושך ולהגיד מה לנו ואיך... אנחנו לא יכולים לעכב את התהליכים שמתפרצים בעולם. אולי לעכב, אבל לעשות שינוי. זה... שתהיה אחדות, שתהיה... פשוט לא להמשיך באותה דרך. מישהו יכול להגיד, הקדוש ברוך הוא קבע בעצמו שיהיה חוקי הטבע. הוא בעצמו נותן תוקף לאלם. לכוחות הסתרה אחרא, הוא נותן להם תוקף. זה כמו שיש שריפה ענקית, אז מישהו ירוץ עם כפות ידיים לכבות את השריפה, כל פעם ימלא קצת מים וירוץ, ואיך הוא יכול לכבות ככה שריפה? זה הדרך, וידו אוחזת בעקב עשיו, כל העוצמה של עשיו, עולם התוהו, זה אורות מרובים, איך אפשר לעשות את זה? זו השאלה ששאל הבן של האדמו"ר מלולוב את הרבי. והרבי עונה לו, אומר לו גם בהמשך של הפרשה. אנחנו גם קוראים שכמו שהיה באברהם, היה גם בזמן של יצחק, של יעקב, שהיה רעב. הגיע עוד רעב לארץ כנען, ליצחק. ואז בגלל הרעב יצחק עובר לגרר. גרר היה אמנם בגבולות של ארץ כנען, ארץ ישראל העתיד, אבל זה היה במקום פחות. תורה מדגישה שזה היה במקום פחות, זה לא היה לו את המעלה של ארץ כנען. שם המלך אבימלך. היא ארץ כזאת שהיא לא פוריה, כמו שאר ארץ כנען, ובנוסף לזה גם היה שנה של רעב, היה שנה לא טובה, שנת רעבון. כמו שרש"י אומר, הארץ קשה והשנה קשה. ולשם עבר יצחק. היא כתוב בארץ ההיא בשנה ההיא. אז רש"י אומר, למה כתוב בארץ ההיא בשנה ההיא? להגיד שגם הארץ קשה, גרר, וגם השנה הייתה שנת בצורת, שנת רעבון. ואף על פי כן, יצחק קונה שם שדה, יש מפרשים אחרים, ראיתי במדרש שלא קנה, אבל הוא התחיל לזרוע שם בשדה בגרר, התחיל לזרוע בתבועה. וכנגד ההיגיון, כן, צומח שם, ולא סתם צומח יבול, אלא צומח פי מאה ממה שהוא שיער, מהכמות הרגילה שהיה יכול לצמוח שם. ויצחק עמד אותה, היה לו עומדן, כמה היא יכולה להביא, ואחרי שהיא צמחה, הוא ראה שזה פי מאה ממה שהוא חשב. וזה בשנה קשה ובמקום קשה.
זאת אומרת, הרבי בכלל אומר שהשנה פועלת על, על הארץ, והארץ פועלת על השנה. היה את החיסרון של שניהם, והם שניהם עשו חיסרון בכפול ומכופל. תרתי לגרו אותה. מה שכתוב בתורה, ויזרע יצחק בארץ ההיא, וימצא בשנה ההיא 100 שערים, ויברכהו השם. ואז יצחק באמת נעשה עשיר גדול, וזה מה שמשאיר הפסוק, ויגדל האיש וילך הלוך וגדל עד כי גדל מאוד. גדל מאוד, מאוד אותיות אדם, זה מאוד בכתיב חסר. אז זה היה נס מופלא שחורג לגמרי מגדר הטבע. והרבי אמר לו, שיהודי מבצע את השליחות שלו בעולם, בית ציווי הקדוש ברוך הוא, שזה על דרך 6 שנים תזרע שדך. זה נאמר אגב על, על שנת שמיטה, אנחנו עכשיו בשנת שמיטה. כי תבואו אל הארץ ושבתה הארץ שבת להשם. רש"י אומר לשם השם, כמו בשבת בראשית. 6 שנים תזרע שדך ו6 שנים תזמור כרמך, ואספת את תבואתה ובשנה השביעית שבת שבתון יהיה לארץ שבת להשם. זאת אומרת, כשיצחק בא וזרע, הוא לא באמת חשב על התוצאות, גם כשאומרים שהוא עמד את זה רק כדי לדעת לעניין של מעשרות, מאז אברהם אבינו כבר נתנו מעשרות בפועל. הוא עשה את העבודה שלו בגלל שזה ציווי השם. והקדוש ברוך הוא ענה לו 100 פעמים ככה, 100 שערים, בגלל שהוא קיים את ציווי השם. הלון של הרבי הוא מה שנמצא בארץ קשה ובשנה קשה, אין זה מעניין אותו כלל. וזה בלשון החסידות נקרא התערותא דלעילא, שעל ידי התערותא דלתתא. אתה עושה התערותא דלתתא, התעוררות מלמטה, אז דע מה למעלה ממך. מה שלמעלה מזה ממך, אתה עשית איתו. הקדוש ברוך הוא קבע את הסדר הזה. זה גם לא היה דבר שהוא מובן מאליו, שאתה תעשה פה פעולה גשמית, ואז יהיה למעלה, כתוצאה מזה גם פעולה מלמעלה למטה. השפעה, וההשפעה היא פי כמה וכמה מההשקעה. וזה סדר שהקדוש ברוך הוא קבע. כמו הסיפור עם הבעל שם טוב, שאותו דופק על החלון והולך. אני סיפר על זה כמה פעמים. ששאלת הרשתם, אמר שהוא היה צריך פרנסה, אז מבחינתו רק עשה כלי, הוא רק דפק על החלון, לא היה צריך לבקש, לא היה צריכים לתת לו בפועל. הוא עשה את הפעולה, את ההתערות הדלתתא, אבל ידע שההתערות הדלעילא תגיע, וכמו שאמרו, לפי הסדר זה הרבה יותר מההשקעה, שלפעמים זה בעין ארוך. כמו שהרבי אמר, לאחד שהלך למבצע תפילין ולא הצליח להניח לאף אחד תפילין, אומרים, עכשיו הלכת למבצע תפילין. מי יודע איזה פעולות הוא פעל שם, מישהו ראה, מישהו דיבר, גם מישהו שהוא שאל אותו, זה לפעמים יכול להשפיע. להשפיע על כל ה... לא יודע, אני... היה פעם מישהו שהנחתי לו תפילין, הוא אמר לי, הוא לא... הוא מאז 3 שבועות הוא לא מפספס אף פעם. כל מי ששואל אותו, הוא מניח בלי שום... הוא לא... אפילו אם הוא נמצא באמצע משהו, היה בחנות של משקאות, אם הוא באמצע הוא עוזב הכל מניח, ממש במסירות נפש. שאלתי אותו מה היה לפני 3 שבועות. הוא אומר, הגיע איזה בחור, בן 13, לא משהו, ממש שזה הפעמים הראשונות, הוא לא ידע כל כך איך לדבר, מה לדבר, היה התנסויות ראשונות, אבל הוא ראה שהוא מאוד עקשן והוא לא הסכים לו. הוא לא הסכים לו והוא לא היה מאוד עקשן, מאוד עקשן, ובסוף אותו בחור רשם לו פתק. עם שגיאות, עם, לא מנוסח טוב, והוא ראה לי את הפתק. הוא אמר שהוא מאמין בו ושיש לו נשמה קדושה, והוא נתן לו את הפתק והוא הלך. הוא אמר, הפתק הזה הפך אותו, והוא לא יודע מי זה הבחור, הבחור לא חזר על זה, אבל מאז 3 שבועות הוא מסירות נפש, כל מי שמגיע, הוא עוזב הכל מניח תפילין. אז הבחור מבחינתו, אחרי גדע, אני לא הצלחתי, הוא לא הניח תפילין בסוף. ניסיתי, שכנעתי, ומי יודע לאן הפעולה הזאת מגיעה. אז הארץ קשה, והשנה קשה, אבל זה לא מעניין. יש ציווי מנשיא הדור, אז הולכים לאן שצריך ללכת. ולפעמים זה פעולה שנמשכת דורי דורות. מי יודע כמה זה משפיע וממשיך להשפיע.
כמה הנחות תפילין יש בזכות אותו בחור. והוא לא יודע מזה. ויכול להיות שגם לא מעניין אותו. יכול להיות שהוא באמת מצד ההתקשרות שלו אמר, אני עשיתי. אני עשיתי מה שצריך לעשות. אני ראיתי בעצמי, הייתי ועדות פעם של יוטט קיסלר, בלייזר צייטלין, עליו השלום. הוא בגן עדן. והיה שם מישהו שהתווכח איתו לשים כיפה, לא לשים כיפה, והתווכח איתו, והיה שם ויכוח שלם. אני אומר, לפני כמה זמן ראיתי אותו עם כובע וחליפה, עם זקן, אותו אחד שהתווכח איתו, ואז היה נראה בלוק קשה. מי יודע מה ההתוועדות הזאת פעלה, ולכאורה במבט חיצון זה נראה שזה לא הגיע, זה הגיע למבוי סתום. הארץ קשה והשנה קשה, אבל מתוועדים באמת, ועושים את זה בשליחות נשיא הדור, ויש בזה אור עצמי שיש לו פעולה, כמו האדווה שיש לה גלים וגלי גלים, מעגלים מעגלים עד אין סוף. בלשון של האדמו"ר הזקן לפרק י"ד בתניא, ואם משביעים אותו, תהי צדיק. אני לא יכול להיות צדיק, אני יודע שאני לא צדיק, אין לי... יש יצר הרע, יש נפש הבעמית, שמתהווה לעניינים בלתי רצויים. פרק י"ד הוא אומר, אף שהוא יודע בנפשו שלא יגיע למדרגה הזו, באמת לאמיתו. כי אם בדמיונות, הוא לא אומר דמיונות שווא. זה גם דמיונות, אבל יש דמיונות אמיתיים. הוא רוצה להיות חסיד, הוא רוצה... זה לא דמיון שווא, דמיון אמיתי. אף על פי כן, האדמו"ר הזקן אומר, הוא יעשה את שלו, לקיים את השבועה שמשביעים אותו תהי צדיק. והשם יעשה הטוב בעיניו. מה אומר? צדיק, שלא נקרא צדיק. עכשיו, שהוא יודע שהוא לא נקרא, שהוא לא נקרא את השבועה, הוא עושה תשובה, הוא מבחינה מסוימת אולי. יש כמה פתחים שהאדמו"ר הזקן נותן שם לקיים את השבועה תהי צדיק. גם לקבוע עיתים, למאוס ברע, שהרגל נעשה טבע. שם גם מדי, אחד הדברים אומר, תעשה את מה שאתה יכול לעשות לקיים את השבועה, תעשה. הקדוש ברוך הוא יעשה הטוב בעיניו, כולל אפילו עיבור של צדיק שיתעבר בו. עושים מצווה מסוימת שמכוונת כלפי צדיק מסוים, והוא מרגיש שהגוף שלנו זה בית נעים בשבילו, אז הוא מתארח, אין לו מה להפסיד. הוא סיים את התיקון שלו, יכול רק להרוויח. יכול להיכנס מתי שהוא רוצה, לצאת מתי שהוא רוצה, מי שנמצא בגוף שלו, הוא לא יודע שהוא נמצא בגוף, הוא לא מרגיש. אז זה נקרא עיבור. וגם על ידי זה אפשר לקיים תהי צדיק ואנטי רשע. שליחות מראה בזה עוד הרבה יותר מזה. כי יד העריכתה ושלוחו של אדם כמותו ממש. אין שצריך לעשות מה שצריך לעשות. גם אם רואים את העולם חסום והשריפה גדולה, לא יודע, יש סיפור על הרבי הרייט שהוא רצה מאוד תפוח ולא הרשו לו. אז הוא ברך, בורא פרייט, היו חייבים לתת לו. זאת, גם אם הוא היה חסום, אבל הוא עשה מה ש... הוא הכריח כביכול את המבוגרים לתת לו תפוח. אתה יודע, אנחנו מברכים בתפילת 18, מברכים עם שם המלכות. כמו שאדמו"ר הזקן אומר, על סלח לנו, מחל לנו, שהם מברכים עם שם המלכות, בוודאי שזו לא ברכה לבטלה, בוודאי שהקדוש ברוך הוא סולח. גם כשאנחנו מברכים את החזן היינו משובך לציון ברחמים, גם עם שם המלכות. אנחנו לא מוציאים חס ושלום שם שמיים לבטלה, בוודאי שהגאולה צריכה לעבור ברחמים. כמו הרי בריאת שברך עליה. אנחנו מברכים המפיל חבלי שינה על עיניים, מברכים לפני שהולכים לישון, גם אם מישהו מוטרד, ואולי הוא לא ירדם כל העיניים. אבל הברכה היא לא ברכה לבטלה. מברכים על בדיקת חמץ. אז נכון, לפי המנהג מניחים 10 פתיתים, אבל לפי הפשט לא צריך להניח. גם אם מישהו לא הניח 10 פתיתים, ברך ולא מצא חמץ, הוא לא ברך לבטלה. הברכה היא ברכה. אז הרבי אומר שזה התערות הדלתתא שמביאה התערות הדלילה. הרבי אומר, יש יותר מזה. הרבי אומר, אבל יש פה עומק יותר גדול. למה כתוב, ויזרע יצחק בארץ ההיא, וימצא בשנה ההיא 100 שערים, ורק בסוף כתוב, ויברכהו השם. היברכהו השם, צריך להיות לפני. כי בזכות ויברכהו השם, אז וימצא 100 שערים, זה ברכת השם. אז מה זה ויברכהו השם שהוא מופיע בסוף הפסוק? הרב אומר שגם סדר בפסוק הוא סדר מדויק, הוא סדר קדוש, זה סדר שהוא חלק מהתורה.
ברכת השם זה בעצם כביכול היה הסיבה לזה שצמח פי 100 שערים. היה כתוב כי לכאורה ויזרע יצחק בארץ ההיא ויברכהו השם, ועל ידי זה וימצא 100 שערים. למה ויברכהו השם זה בסוף? אז הרבי אומר שויברכהו השם זה עוד עניין בפני עצמו. זה עניין אחר לגמרי. בהוספה לזה שימצא 100 שערים, שזה התערות הדלילה שבא בעקבות התערות הדלילה, אתה אומר יש גם התערות הדלילה שלא קשורה להתעוררות שלנו מלמטה. יש התעוררות כזאת מלמעלה של תוספת ברכה שממש בעין ארוך. זה הויברכהו השם לגבי מה שמגיע לו מצד ההגיעה שלו. ולכן כתוב אחרי זה, ויגדל האיש וילך הלוך וגדל עד כי גדל מאוד. זה היה כתוצאה מויברכהו השם. אז זה התערות הדלילה שלמעלה מהתערות הדלתתא למעלה, מקום שגם אנחנו לא יכולים להגיע אליו מצד עצמנו, בהתעוררות שלנו, בעבודה שלנו, אז הקדוש ברוך הוא, אחרי שיש את העבודה שלנו, הקדוש ברוך הוא עושה עולם חדש, שלא תלוי לגמרי בהתעוררות שלנו מלמטה. זה שורק שיש שלמות במעשה שלנו, שבאמת עשינו מה שצריך לעשות. שהגלות בעצמה כבר דורשת שיהיה גאולה, שאומות העולם כבר דורשים מעם ישראל להיגאל. כמו שאבימלך אמר ליצחק, לך מאיתנו. שיח, אתה עצמת מאוד, אתה גדלת מאוד, תלך מאיתנו, צריך להתקדם לגאולה. העולם בעצמו, כתוצאה מהברכה של ויברכהו השם, של ויגדל האיש וילך וגדל, עד כי גדל מאוד, אז אבימלך אמר זאת, אתה כבר גדול מדי, תלך מאיתנו, אתה צריך להמשיך לשלב הבא של הגאולה. ועל דרך זה בשאלה הראשונה ששאל הבן של האדמו"ר מליובלינוב, גם ענה לשאלה, שפועלים בחושך, עשיו, אז לא עושים חשבונות, אם הפעולה תצליח או שהיא לא תצליח, יהודי צריך לעשות מה שתלוי בו. וכשעושים בציווי של הרבי בוודאי מצליחים, לפעול, אבל לפעמים לא רואים את זה, כמו אותו בחור שלא יודע כמה הנחות תפילין יש עליה בזכותו. כמו יעקב שאחז בעקב עשיו, אבל באמת בזכות האחיזה הזאת, שהוא אחז בעקב עשיו, אז אחר כך הוא קיבל בפועל את הבכורה, מן הדין, וגם עם ישראל, בניו, בני בניו, הם יצאו מקליפת אדום, יצאו מגלות אדום, בזכות האחיזה הרגעית הזאת שהייתה בלידה, זה היה שורש, זה היה מקור השפעה, שהגלים, האדוות וגלי הגלים, זה עד ביאת משיח, עד סוף כל הדורות, עד שיהיה ישראל וקודש הברית וכל אחד. בזכות האחיזה הרגעית הזאת, אז גם תהיה גאולה אמיתית והשלמה. זכות שיעקב חז בעקב עשיו, הוא לא הצליח להוציא אותו, לא ראה את התוצאות מיד. יעקב היה השני, עשיו היה הראשון, היה תוקף, היה עוד ניסיונות, היה צריך להילחם עם שרו של עשיו, היה כל מיני דברים בדרך, אבל בזכות זה גם עם ישראל יצא מהגלות. זה היה פעולה רגעית, אבל פעולה שיהיה לה ויהיה לה ויש לה השלכות עד לאין סוף. והגאולה האמיתית והשלמה, ודווקא באופן של חסד ורחמים. וזה היה בזכות אותה אחיזה. של ידו אוחזת בעקב עשיו. וזה היה, כמו שאמרנו, על אפקט דבר פר, זה היה תנאי ההתחלה. תנאי ההתחלה שבסופו של דבר ההשלכות העתידיות שלו זה סופה גדולה של קדושה. ולפעמים הדברים לא נמדדים כפי שרואים אותם. כשהרבי פעם אמר משל למישהו, הם רואים שתי סולמות. שני סולמות שאחד רואים אותו למעלה בסולם ואחד רואים אותו למטה בסולם. הרב ישאל, מי באמת? לא משל, מי נראה לך במצב טוב יותר? אז במבט חיצוני הוא זה שנמצא למעלה. אבל אם רואים את התנועה שלהם וזה שנמצא למעלה הוא בתנועה של ירידה, זה שנמצא למטה הוא בתנועה של עלייה, אז זה שנמצא למטה הוא במצב טוב יותר, כי הוא במצב של עלייה. זה נמצא למעלה במצב של ירידה. אלא שזה יתגלה באופן שישכח לזה זמן. שהרבי אומר שמה שנמצא עכשיו בעולם זה המציאות של משיח. כל העולם רווי במשיח. יש אוויר של משיח. והאוויר של משיח זה יותר מאור של משיח. אוויר זה אור יוד. זה ביות היוד של היוד עקב. של יעקב. וכמו שהרבא אומר, שמתעוררים בבוקר נושמים אוויר של משיח. אוויר אחר, אוויר כבר התחלף. אבל זה לא באופן של גלוי. אורו של משיח זה כבר גילוי.
יהיה כבר גילוי, כבר רואים את התוצאות, רואים שהלמעלה נמצא למעלה והלמטה נמצא למטה. ומה שיש כרגע זה מציאותו של משיח, זה שזה הרבה למעלה, וזה בעצם המציאות עצמה, זה כמו רגע הלידה, שהתינוק כבר נמצא, נכון שהוא לא נמצא בגילוי, של, שהוא לא מדבר והוא לא הולך ואפילו לא זוחל, אבל התינוק נמצא, המציאות שלו נמצאת. רק עניין של זמן עד שהאור גם כן יתגלה בעולם באופן גלוי, שיכולו להצביע ולהגיד הנה זה, הנה זה משיח צדקנו, הנה זה אלוקים, הנה זה קיווינו לו. ומה שהרבי אומר, צריך רק את האצבע קטנה של היהודי שילחץ על האוקיי, שהוא מקבל את זה, הוא מקבל את המציאות הזאת, הוא מקבל פני משיח צדקנו, הוא מקבל את ה... את הגרסה החדשה של, של תוכנת ההפעלה של העולם, וזה סדק, זה סדק קטן, זה פעולה קטנה, אבל אנחנו יודעים שכבר אנחנו כננס על גבי ענק, אחרי דורי דורות של יהודים שמסרו את עצמם על אלוקות, וחיו גם על קידוש השם, ומתו על קידוש השם, וכל האינקוויזיציות והשואות והפרוגרומים והמאורעות וכל התורה והמצוות של כל היהודים מתחילת בריאת העולם עד עכשיו, זה אוקיינוס גדול של אלוקות. אז יש סכר של גלות, אבל ברגע שאנחנו לוחצים על הפעולה קטנה, על האצבע קטנה, אז עושה סדק בסכר, אבל בגלל העוצמה של המים דרך הסדק הזה, אז כל הסכר נפרץ והעולם ישתף ברגע אחד באור של גאולה. זאת אומרת שהכל כבר נמצא, אבל צריך לשטוף את העולם דווקא על ידי פעולה קטנה. זה דבר שבהחלט לא צריך להיות בדרגה רוחנית בשביל לפעול אותו, ומצפים שנפעל אותו, וזה בוודאי יהיה בטוב הנראה והנגלה, כי חלק ניכר מהאוקיינוס זה האינספור ברכות.